תנסו באמת להרגיש את שיהיה לכם זה דבר כזה בסדר, אבל שתוכלו להרגיש שתוך כדי כל התנסות יהיה מהם יציאה של חוץ לזה. אני לא רוצה לסבל, נניח, אם יש כזו פרשר כזה, אתה מרגיש שאתה פה בדיוק בנקודות קטנות, איך לצאת מזה. כאן אתה מרגיש הרבה יותר טוב כשמיש בדל לך הגוף, וזה בדיוק מה למה. אתה אומר, אז גם, תראה, זה בסדר. טוב, זה בוא, זה בוא, לא פה. זה לא זה, זה לא זה. שתראה, זה מה שבואים לך לעשות את זה, אז אולי זה חלק, זה לא זה.